טוב, אז אני שמח לפתוח את המושב שעוסק בירושלים. ממש בצורה כמעט טבעית, באמת המעבר הזה מהתוכניות שנמצאו בארון אל תוכנית האב, שהתחילה כפי שאנחנו נראה ב-1964 והסתיימה ב-1968, עם השאלה מה קרה ב-1967, מה קרה אחרי יוני 67, עד כמה היו צריכים לשנות, מה היו צריכים לעשות. ושני האורחים המרצים הנכבדים שלנו זה ישראל קמחי ופרופסור אלונה ניצן שפטן. אני מזמין אותם אולי לבמה, או אולי נתחיל קודם כל עם ישראל קמחי, עם לוליק. נספר סיפור קטן על לוליק. לוליק, ישראל קמחי, עבד בספרייה הלאומית בעבודה קבועה בתור עוזר ספרן או ספרן שבדרך, ובאו אליו האחים השמשוני, אחים שמשוני ויוסי שווייט, וצירפו אותו לתוכנית האב בתור סטודנט צעיר, והוא הגיע לתוכנית האב ונשאר בתחום הזה עד עצם היום הזה. אבא שלו, כמו שהוא סיפר לי, גער בו שהוא עוזב עבודה קבועה בשביל איזה הרפתקה, בהרפתקה הזאת הוא נשאר עד עצם היום הזה. והוא בעצם עבד עם פרופסור יוסי שווייד, שראיינו אותו לא מזמן ארוכות, והאחים השמשוני בצוות הזה של תוכנית האב, והוא יציג בפנינו מבט על תכנון ירושלים מתוכנית ראו 1949 ועד הגלגולים של תוכנית האב אחרי 1967. לוליק, בבקשה. טוב, אז כמו שאמנון הציג אותי, אני הרבה שנים בתחום הזה של תכנון ירושלים. בעצם, כמו שאמנון סיפר, הייתי אחראי על חדר קריאה עיתונות בספרייה הלאומית, וזה היה כיף לא נורמלי כל הזמן לקרוא עיתונות מכל העולם, עד שבוקר אחד קראתי שפותחים תוכנית אב לירושלים. ואמרתי, בזה אני רוצה להתעסק, והלכתי לפרופסור שווייט, שאז היה במשרד הפנים, ואמרתי לו, אני רוצה להתקבל. הוא אמר, חכה כמה ימים, אבל כבר למחרת בבוקר הוזמנתי והתחלתי לעבוד בצוות שהיה צוות מאוד נחמד. אז לצערי חלק מהאנשים כבר לא איתנו, אבל אנחנו התחלנו לעבוד על ירושלים באותה תקופה. אבל לפני שאני אדבר על תוכנית האב, אני אסקור בכמה מילים את ההיסטוריה התכנונית של העיר. אני לא רוצה לעבור, ולמה? בחיצים לא קורה כלום. כן. איפה בחיצים? כן, כנראה שמשהו נתקע, בוא נחזיר את זה. בכמה מילים על תודות התכנון העירוני של ירושלים. אנחנו נמצאים כ-100 שנה מאז שהתחילו לתכנן את העיר הזאת, והתכנון בנוי נדבך על גבי נדבך, ולכן ההיסטוריה של התכנון היא באמת רציפה. יש לנו 4 תקופות בהיסטוריה התכנונית של העיר. יש לנו את תקופת המנדט הבריטי עם 5 תוכניות, 3 מהן תוכניות אב, וההבדל בין תוכנית אב לתוכנית מתאר, שתוכנית אב היא רעיונית, ותוכנית מתאר היא מסמך סטטוטורי מחייב. התקופה השנייה זה התקופה שהעיר מחולקת. בתקופה הזאת נעשו 3 תוכניות לעיר. התקופה הבאה, בין 67 ל-85, זוהי כבר העיר המאוחדת, שבו מתגבש מערך עירוני חדש לירושלים. תקופה הזאת נעשו 3 תוכניות, ובין 85 ל-2017 נאמר, הדגש הוא על בנייה של מטרופולין יהודי, שינויים בתפיסות התכנון של העיר, ושפע של תוכניות מפורטות, גם תוכנית מתאר שלא אושרה, אבל שפע של תוכניות שמציף את העיר.
אולי אפילו יותר מדי. מה משפיע על מסכת התכנון בירושלים? בראש ובראשונה אירועים גיאופוליטיים קיצוניים, בין אם זה מלחמה או חילופי שלטון, הדברים האלה משפיעים מאוד על התכנון. בכלל, ירושלים, מי שמתכנן אותה למעשה, זוהי הממשלה, זאת לא העירייה. ההחלטות על עיר בירה, על איחוד, על רוב יהודי בעיר, כל הדברים האלה הם החלטות ממשלתיות, לא עירוניות, והעירייה מקבלת אותם ועובדת לפיהן. מה שעוד משפיע כמובן זה התהליכים הדמוגרפיים, גידול דיפרנציאלי בקבוצות האוכלוסייה השונות או בקהילות השונות בירושלים, תנועות אגורה, שיעורי פריון וכו' וכו'. כל הדברים האלה יש להם השפעה, לעתים השפעה קיצונית, כשהיא מתחילה לעבור דרך הדרגים הפוליטיים השונים. לאחר מכן נרטיבים היסטוריים ולאומיים שמלווים את תהליך התכנון ומשפיעים עליו, ולא מעט אופנות תכנון שמשתנות, מכיוון שאני מדבר כבר על הרבה שנים, אז אופנות התכנות משתנות כל הזמן, ולא מעט יש גחמות של מתכננים וראשי עיר שרוצים להנציח את עצמם, והדברים האלה משפיעים על העיר וגם על הצורה החזותית של העיר. אני לא בטוח שהיו מקימים את גשר קלטרבה בכניסה לעיר, הוא עדיין מחפש את הנהר שיזרום מתחתיו, בינתיים זה הכל תחבורה בינתיים, אבל עשו את הגשר והיו הרבה מאוד תוכניות שהראו שאפשר גם בלי הגשר הזה. אבל קלטרבה הוא אדריכל גדול, ומי שעבד אז כמהנדס העיר וראש העיר רצו להראות שיש דברים מן הסוג הזה. גם היום הממשלה היא זו בעצם שעוסקת בתכנון של העיר ומחליטה על כיווני הפיתוח שלה. אני אדבר עכשיו על התכנון בעיר המחולקת. נציג דבר ראשון את התוכנית של ראו. עכשיו התוכנית של ראו נעשתה באגף התכנון של משרד ראש הממשלה של אז, והיא תוכנית רעיונית לא סטטוטורית, והיא תוכנית מעניינת מאוד. העיר הייתה מחולקת כבר אז, אבל ראו התייחס אליה עדיין כעיר מאוחדת. אתם רואים את העיר העתיקה, אתם רואים את כל המרחב של מזרח ירושלים, בעצם יש התייחסות אליו בתוכנית למרות שהעיר כבר הייתה מחולקת. הרעיון הבסיסי הוא מה שאז היה מקובל יחידות שכנות, שאתם רואים אותם מופרדים כאן על ידי עמקים שאין בהם בנייה. הרעיון הזה של יחידות השכנות היה מאוד מאוד מקובל באותן שנים, כאשר כל יחידה כזאת יושבת על אחת מהגבעות של ירושלים ובעמקים השטחים הירוקים. קווי התחבורה העיקריים או הכבישים האורכיים העיקריים נמצאים בתוך הגאיות האלה, בתוך השטרים הפתוחים, ולא חוצים את השטחים המבונים למגורים. ראו זה שקבע את סמלי הבירתיות בירושלים. הייתי אומר בראש ובראשונה את הקריה הממשלתית, את כל הנושא של קבר הרצל, ודברים מן הסוג הזה. בעצם הוא קבע את המרכזים האלה, וזה היה עוד קודם הכרזתה כעיר בירה, אבל כבר דיברו כמובן על הנושא הזה. השינוי העקרוני שלו לעומת התוכניות הקודמות זה ברשת הכבישים, שמשתדלת להיות עד כמה שאפשר, ולא בדיוק, הוא העביר אותה מרשת רדיאלית שכל הכבישים הראשיים הובילו אל העיר העתיקה ליותר רשת ישרת זווית, יותר מודרנית, כפי שאנחנו מכירים בעולם. לראשונה ראו מתייחס לנושא של שימור שכונות ולא הרס של השכונות. התוכניות המתאר המנדטוריות האחרונות של הולידיי וקנדל הציעו להרוס את השכונות היהודיות הוותיקות, כי הם ראו בהם סלאמס, ולכן לא התירו בהם בנייה חדשה, אלא רק שיפוצים
תיקונים סניטריים למיניהם. ההחלטה הזאת באופן פרדוקסלי השאירה לנו את השכונות היהודיות הוותיקות לשימור, וראו אכן הכניס אותם לשימור, ואתם רואים את הקווים האלה למשל, כל הגוש של מאה שערים והשכונות הצפוניות החרדיות לשימור, שייח' ג'ראח כאן, שכונת הבוכרים וכדומה. יחס מיוחד גם היה לכפרים הערביים שנשארו בתוך ירושלים, וזה היה על פי ההוראות לאזורים האלה, היו על פי תוכניות המנדטוריות, נשארו כמו שאין. אחד הדברים הנחמדים שיש בתוכנית הזאת זה ניסיון לפתור את בעיות המים של ירושלים. הטראומה של ירושלים במצור, 3 חודשים בלי מים, הביאה אותו להציע סחרים בעמקים, לסחור את העמקים האלה ולאגור מהם מים. זה ללא בדיקות של פני הקרקע וכולי. אחר כך היה לנו את מאגר בית זית שבנינו, וכל המים ברחו לירדן, מזרחה וכולי. זאת לא, את זה לא הביאו אז בחשבון. אותו הדבר, הטראומה של ניתוק העיר שאין לה שדה תעופה. מי שזוכר, היו ממריאים מגן סקר, בזמנו הוא היה שדה התעופה של ירושלים, ומאוחר יותר העבירו אותו לכנפי נשרים בגבעת שאול של ימינו, אבל זה היה בתיווך ישיר של נבי סמואל, זה לא היה טוב, וההצעה הייתה להקים שדה תעופה במקום הזה, שזוהי היום שכונת רמת בית הכרם. במשך הרבה מאוד שנים זה יועד להיות שדה התעופה של ירושלים. את מסילת הברזל שהובילה לעיר הוא הפריד לשתי מסילות ולשתי תחנות. תחנה אחת לכיוון אזור בית זית, והתחנה השנייה, היכן שאנחנו מכירים אותה היום, באזור של מנחת, ולידה הוא שם, כפי שמקובל באירופה, מוקדי תעסוקה, תעשייה למיניהם וכדומה. זהו המודל האירופי שהוא לקח אותו בהשאלה לכאן. הוא לקח את מרכז הכובד המסחרי של ירושלים, או מה שאנחנו קוראים אמר של העיר, ומשך אותה הרבה מערבה, ועל זה היו ויכוחים גדולים לאחר מכן, אם לקחת ולמשוך את מרכז העיר מערבה, כפי שאנחנו רואים שאכן קרה במציאות. והיום עם כל הפיתוח שאמור להיות מסביב לבנייני האומה באזור הזה, בניינים רבי קומות, 30-35 קומות וכדומה, אכן המרכז הזה הולך ונמשך מערבה. היו כל מיני הנמקות לדבר הזה, אחת מהם שזה יהיה מרכז הכובד של האוכלוסייה, הקרבה לעיר, לכניסה לעיר, זאת גם כן הייתה סיבה לא כל כך הגיונית, ושהמרכז הקיים מאוד מיושן ויהיה קשה מאוד לשקם אותו, וככל שנזיז את מרכזי הפעילות מן העיר העתיקה, יהיה טוב לעיר העתיקה. זאת אומרת, לחצי הפיתוח של המודרנה לא ישפיעו על השימור של העיר העתיקה. הוא קבע גם מספר אזורי תעשייה קטנים כאן בצפונה של ירושלים, חלקם כמו אזור התעשייה של תל ארזה, מי שעוד זוכר שהיה פעם דבר כזה, או ברוממה או דברים מן הסוג הזה. כל מה שאני זוכר מאז גרתי באזור הזה, היה בית חרושת לקרח, היינו הולכים לקנות את הבלוקים עם הפטנט הזה של שני דברים שנדבקים משני הצדדים לבלוק הקרח וכולי וכולי. הראו קבע שם את המרחבים האלה. זוהי תוכניתו בגדול של היינץ ראו. זה לא עובר הדבר הזה. אמרתי לחבר את המחשב שלי. אני לוחץ על החץ. טוב, אני אעבור עכשיו לתוכנית המתאר של שביב, שזוהי תוכנית המתאר למעשה האחרונה לירושלים,
שהיא עדיין בתוקף. תוכנית מ-1959 שנעשתה בלשכת התכנון המחוזית, כאשר מיכאל שביב היה יושב הראש שלה. קודם דובר על ארכיונים, אז אני רוצה להגיד לכם שהארכיון של התוכנית הזאת נשרף. כאשר אנחנו התחלנו לעבוד על תוכנית האב לירושלים ב-68, חיפשנו חומר קודם, הלכנו לוועדה המחוזית, ידענו שישנו ארון עם כל המסמכים וכל הסקרים שנעשו בזמנו לקראת התוכנית של שביב, באנו לשם, אמרו כן, היה ארון כזה, שרפנו אותו. אז זה מה שקורה עם ארכיונים, אם הם לא מגיעים לידיים של פרופסור רייכמן המנוח. וזוכים אחר כך לתקומה. בעצם התוכנית של שביב מבוססת הרבה מאוד על תוכניתו של ראו. אין בה חידושים גדולים, היא רק מפורטת יותר. מאז שהיא אושרה ב-62, יש עליה אלפי תיקונים. כל פעולה שנעשית היא תיקון לתוכנית המתאר הזאת. תוכנית מתאר חדשה שהוכנה מטעמים, הייתי אומר, פוליטיים, לא אושרה בסופו של דבר. אולי נדבר עליה בכנס השלישי או בסשן השלישי. שביב קבע שלושה אזורי תעסוקה או תעשייה בחלקים הצפון מערביים של ירושלים. כמובן שכל האזורים האלה עומדים במקום לא נכון, משום שכיוון הרוחות השכיח בירושלים הוא מצפון מערב, וכל זיהום שהיה באזורים האלה פשוט הובא אל תוך העיר, אבל לא היה מנוס, כי העיר הזאת כבר הייתה מחולקת. המפה אגב שאתם רואים כאן מורכבת משני חלקים. החלק המזרחי, זוהי בעצם התוכנית של קנדל, שהמשיך לעבוד עבור הממלכה הירדנית כמתכנן ירושלים. והחלק המערבי, וזהו הקו הירוק לשעבר, כפי שאתם רואים חוצה את העיר, זוהי התוכנית של שביב. התוכנית מורכבת משני חלקים עיקריים. החלק אחד של האזור הישן יותר בעיר, והוא פחות מפורט. והחלק השני הרבה יותר מפורט, תראו מה קורה באזורים האלה, זה פשוט העתקה של תוכניות שהיו אז למשרד השיכון, לקריית היובל, לארגנים והאזורים המערביים של ירושלים. כאשר התוכנית הזאת בעצם בנויה משני נדבכים, החלק הישן יותר של העיר והחלק החדש, והם לא זהים ברמת הפירוט שלהם. כפי שאתם רואים, שדה התעופה נשאר פחות או יותר במקומו, כמובן הוחלף מאוחר יותר. אחד השינויים במהלך השנים היה השינוי של מה שהבריטים קבעו שטח פרטי פתוח, או public open space, או private open space. זה היה בדרך כלל, היו בדרך כלל מוסדות שמסביבם היה שטח פתוח גדול, כמו ארמון הנציב ואחרים שהיו בירושלים. אחד השינויים התיר באזורים האלה להקים בתי מלון, ואני זוכר את הוויכוח הגדול מסביב לנושא הזה. גם כל הנושא של שימור הכפרים הערביים שאתם רואים, כמו עין כרם, מלחה, שנותרו בתוך העיר או אפילו בצפפה, כל אלה המשיכו לפי ההוראות המנדטוריות. אגב, הוראות התוכנית של התוכנית הזאת, חלקם כתובים באנגלית בכלל ולקוחים כמו שהם מתוכניתו של קנדל, מוזר לכשעצמו. מרכז העיר נשאר בעיקר במקומו, אין משיכה מערבה, האזור הזה של בנייני האומה, מוסדות ציבור למיניהם. והחסרונות של אותה תוכנית, כשאנחנו באנו לעבוד על תוכנית האב, זה היה בעצם להחליף אותה, החסרונות העיקריים של התוכנית, על פי בדיקות שערכנו אז, לא היה די קיבולת למגורים לתחזיות האוכלוסייה על ירושלים,
לא היה מספיק שטח ואחוזי בנייה לנושא של תעסוקה בתוך העיר, המבנה של מערכת הדרכים לא היה בנוי היררכית והיה מסובך מאוד, ועד היום מי שנוסע בירושלים בא מבחוץ לא מוצא את הדרך בדרך כלל, והיו המון שטחים פתוחים מיועדים לחקלאות. אתם רואים כאן את כל השטחים האלה שמפרידים בין החלקים הדרומיים של ירושלים להר גילו שהיה אז, או לרכס גילו שהיה אז מחוץ לתחום. אז זוהי התוכנית של שביב בגדול, וכפי שאני אומר היא תקפה בעצם עד היום הזה. אני עובר עכשיו לתוכנית האב של ירושלים שנערכה על ידי פרופסור רביה שמשוני מהטכניון, ציון השמשוני אחיו, שניהם עליהם השלום, ופרופסור יושי שווייט, ייבדל לחיים ארוכים. אני אדבר על עקרונות התוכנית ואתם רואים אותה כאן כפי שהיא מצוירת. העיקרון הראשון היה שהעיר תגובש באתר, מה שקרוי היה אז אתר העיר, והכוונה הייתה למרחב הזה, גיבוש בתוך אתר מוגדר, העיר מוגדרת מבחינת ההתפשטות הפיזית שלה. זה דבר אחד. מסביב לאתר העיר יהיו ארבע פארקים עירוניים גדולים, סורק, רפאים, ענתות ומורדות הר הצופים. אותו פארק ששנוי היום במאבקים ובמחלוקת במורדות הר הצופים כלפי עזעין, מי שמכיר את הכפר, כבר אז בעצם הייתה מחשבה שהוא אמור להיות אחד מהפארקים שסובבים את אתר העיר. העיר תצופף בצורה יעילה וגודלה ייקבע על פי קיבולת הבנייה שהייתה בתוך העיר הזאת, ואנחנו דיברנו בזמנו על עיר מקסימום של 550 אלף נפש. להזכירכם, ירושלים היום 850 אלף נפש, והתחזיות לעתיד מדברים על עיר, מה זה עתיד? 2040 נגיד, מדברים על סדר גודל של 1,400,000, שזה עיר עיר כבר. גם היום לא מסוגלים להתגבר על הבעיות שלה והקשיים שיש לה. עוד אחד מן העקרונות היה שבעיר יוקצו שטחים למוסדות בינלאומיים רבים ככל האפשר, ובתי המלון הגדולים יורחקו מאגן העיר העתיקה. תכף לאחר האיחוד היה מבול של תוכניות להקיף את העיר העתיקה בבתי מלון, וכל תייר שיעמוד בחלון ויתגלח יוכל לראות את העיר העתיקה, וזה יכול להיות שהיה באמת לוחץ ומאוד מפריע למבטים שיש לנו היום על העיר העתיקה. ההחלטה הייתה לקחת את בתי המלון ולהעביר אותה, אנחנו רואים את זה היום בסדרות הרצל. העיקרון הזה כבר לא תופס היום, כמו הרבה שינויים שחלו, אבל זה היה הרעיון. תיירים מגיעים בחבילות טיור, באוטובוסים, הם לא יודעים בדיוק איפה הם נמצאים, מכניסים אותם לאוטובוס, עושים סיבוב, מחזירים אותם לבית המלון, הם לא מוכרחים להימצא כולם על יד קינג דיוויד. התחבורה הציבורית תנוהל על ידי אוטובוסים, ותהיה מערכת דרכים היררכית, ישרת זווית. אתם רואים את הדרכים העיקריות שהוצאו אז, עד כדי חיתוך לפעמים בתוך הבשר החי של העיר, שדרות בגין שאנחנו נוסעים עליהם היום, כביש מספר 1 שגם הוא ברובו הגדול קיים, מה שהיה קרוי כביש מספר 9 והיום זה שדרות ברעם, זאת הייתה המסגרת של הגריד העיקרי, וההיררכיה בדרכים
משניות. המרקם המבונה יאורגן באמצעות רחובות. זוהי המתכונת הרגילה והמקובלת הייתה של ירושלים. אנחנו רגילים לרחוב, חלקות סדורות משני הצדדים של הרחוב, כמו שיש לנו ברחביה, כמו שיש לנו במקומות אחרים. העיקרון הזה שונה אחר כך בתוכניות של השכונות החדשות שהוקמו אחרי 67. האבן הטבעית כמובן תמשיך להוות חומר הבנייה העיקרי בעיר. ישומרו אתרים בעלי ערך נופי ותרבותי, ומה שירו לכם קודם ויחסו את זה לכהנה, זה לא בדיוק נכון, כי את כרטסת השימור אנחנו עשינו, ומה שראיתם חלק מהשקופיות שירו לכם בהרצאה הקודמת, רובם, העבודות האלה נעשו בתוכנית האב של ירושלים. לכהנה לא היה יד ורגל בזה. זה נכון שהם העברנו אותם כנראה לשלום רייכמן, אתם מצאתם אותם בארכיון שלו, אבל כל החוברות האלה, אלה הם העבודות של תוכנית האב, מה שהראיתם קודם, לשים דברים על דיוקם. תינתן עדיפות לשיקום שכונות, יבוטל אזור התעשייה ברוממה, וזה מה שקורה היום, והמעבר מן המצב הנוכחי למצב העתידי יעשה בהדרגה. אלה היו העקרונות הכלליים לעיר. זה מחשב סרבן, לא יודע מה לעשות איתו. זה החלק המרכזי של תוכנית האב 68, וכאן יש כמה עקרונות נוספים שנוגעים למרחב הזה. בראש ובראשונה העיר העתיקה תהיה לשימור קפדני ומיוחד, וסביבה יהיה גן או פארק שישמור עליה. כמו שאנחנו מכירים את הגרין בלט מסביב לערים באנגליה ומקומות אחרים שבאים לשמור על האזורים האלה. המער המזרחי, כולם זוכרים, ניתוק העיר, החל להתפתח מער במזרח העיר, דהיינו רחוב סלאח א-דין ובאב זיירה וכדומה. האזור הזה יועד בעיקר לתיירות. מרכז העיר יישאר במקומו הנוכחי וירוכזו בו מוסדות שלטון ומסחר. בקריית הממשלה ישולבו מוסדות תרבות ובתי מלון, זאת אומרת לא להשאיר את קריית הממשלה סטרילית כמי שהיא היום, ובחמש אחר הצהריים כל מגרשי החנייה שאפשר לשחק בהם כדורגל, אין שם כלום, אלא אם כן יש ישיבת ממשלה במקרה. הרעיון היה לשלב שימושים אחרים בתוך האזור של קריית הממשלה. אחד הדברים שהתוכנית קיבלה עליה ביקורת רבה היה הנושא של השדרה המרכזית, או מין שדרה ייצוגית כזאת שאמורה היה להתחיל בהר הרצל, לעבור דרך קריית הממשלה ולהגיע עד מוזיאון רוקפלר, דהיינו בירת ישראל, שבה המצעדים, הפרדות שעוד היו אז מצעדים צבאיים, יעברו לאורך השדרה הייצוגית הזאת. בשכונות לשימור תתואם הבנייה החדשה למרקם הישן, ולגבי גובה הבנייה בעיר העתיקה ולידה עד שלוש קומות, לא לעבור מעל גובה החומה, באזורי מגורים עד שבע קומות, במרכז העיר עד 12 קומות. זה כמובן השתנה מאוד מאוד היום. יש עוד תוכנית אחת שנעשתה באותה תקופה, והיא תוכנית עין מ-9 לעיר העתיקה וסביבתה, שעבדו עליה דוד אנטול ברוצקוס ואריה שרון. בעיקרי התוכנית הזאת, הנה אתם רואים אותה כאן, שימור אזורים רחבים מאוד בעיר העתיקה ובאגן ההיסטורי סביבה, הכל בעצם מוקף בירק, מיעוט של בנייה חדשה, אין הקמה בעצם של שכונות חדשות במרחב הזה, איסור על בנייה במורדות ארמון הנציב שמדרום לעיר העתיקה, אמנם לא רואים את זה כאן, כאן יש עדיין בינוי,
אבל זה ורסיה קודמת של התוכנית, לא האחרונה. הקפדה על בנייה הקפדה על אי בנייה בגאיות, המשך הבנייה באבן טבעית, וההרחבה שאתם רואים כאן של בית העלמין היהודי עוד מזרחה. זהו? נגמר הזמן? משפט סיכום. אלה הם התוכניות, ואחד הדברים המעניינים לגבי תוכנית האב אז, כשאנחנו התחלנו לעבוד ב-1964, כולנו היינו ירושלמים, והכרנו את המצב לפני שהעיר חולקה. ואחת מההנחות שלנו ב-1964, שהעיר הזאת תאוחד מחדש. לא ידענו שזה יקרה תוך כדי תהליך העבודה שלנו, וכאשר זה קרה ביוני 67, התבקשנו להמשיך לעבוד ולסייע לראש העיר דאז טדי קולק, אגב התוכנית התחילה עוד בתקופתו של איש שלום, לסייע לטדי קולק באיחודה של העיר, בצעדים הראשונים של איחודה של העיר. כל התקופה שעבדנו בה עד 1967, אנחנו בעצם למדנו מה קורה במזרח ירושלים. היה לנו מהנדס תנועה צרפתי, שכשהוא היה מגיע לסייע בידינו, בחור בשם קלוד סאואר אני זוכר, כשהוא היה מגיע אלינו כל פעם מפריז, היה עובר דרך מזרח ירושלים, הביא דוקומנטים וכו' וכו', אנחנו למדנו על מזרח העיר. כשהתחילה העבודה, כשהעיר קצת לפני האיחוד, באנו בשאלה לטדי קולק בזמנו, האם להתעסק במזרח ירושלים, כי פנינו למשרד החוץ, לא קיבלנו שום תשובה בנושא, אז טדי אמר, אתם לא תקבלו ממשרד החוץ שום תשובה, תטפלו במזרח החוץ. זאת אומרת, יש תוכניות עם חזון לפעמים. לפעמים זה קורה במהלך החיים שלך, לפעמים צריך לחכות הרבה זמן. תודה. המרצה השנייה שלנו זה פרופסור אלונה ניצן שפטן, שמלמדת בטכניון, עוסקת הרבה מאוד בענייני ירושלים, בענייני הגן ההיסטורי, ממש בהמשך לתוכנית ע.מ.9 שהזכיר עכשיו לוליק. בעצם השאלה של התכנון של האגן ההיסטורי, מיד אחרי המלחמה, הכוחות השונים שפעלו בו, אני מבין שעוד חודשיים שלושה, יצא הספר באנגלית, שיעסוק בסוגיה הזאת, ואנחנו כולנו מצפים לו, והיא תרצה על, בהמשך לדברים שלו, להקעיר מדינה, הארכיטקטורה של ייחוד חד צדדי, ואם אנחנו בכל זאת באווירה קצת משפחתית, אז נאמר שאלונה גדלה גם בבית של לוליק. בבקשה. תודה רבה, אמנון. זה באמת מרגש אותי. אני לצורך ככה גילוי נאות. אכן גדלתי בבית של לוליק, שהיה ידוע כאבא של מיכל, חברה הכי טובה שלי. גילוי נאות, שאכן גדלתי בבית של לוליק, שהיה ידוע כאבא של מיכל, חברה הכי טובה שלי. ואחרי שנה שלמה, כשהגעתי מארצות הברית וישבתי בארכיונים ולא הבנתי כלום, כי ארכיטקטים כותבים שהפרוגרמה היא ככה וככה, וזה היה פה ושם, ולא הבנתי מי נגד מי, בסוף אמרתי, אוקיי, חייבים להפסיק להתבייש, את מי נשאל? נשאל את לוליק. ואז התחלתי להבין, והתחילה סדרת רעיונות, זה היה ב-98-99, של עשרות אדריכלים ומתכננים ופוליטיקאים, ושם זה התחיל. אז זה בהחלט מרגש אותי לדבר על מי שגדלתי כעם מומחה של ירושלים. זאת הייתה הקדמה נהדרת, ויכול להיות שזה יחסוך לי חלק מהדברים. מרדכי איש שלום, מוריש לטדי קולק, שמתחיל להיות ראש העיר ב-1965, את צוות תוכנית האב, שנחשב באותו זמן לצוות טופ של הטופ, מדעי מאוד, מעודכן מאוד, גאוות האומה. המטרה של איש שלום
היא לייצר עיר מודרנית, והוא מעוניין, ואתם יכולים לראות את זה מצד ימין, הוא מעוניין לשתף פעולה עם הרשויות החזקות ביותר. זאת אומרת, רשויות מפתחות, רשויות שיש להן כסף. כך שעיריית ירושלים מתחזקת על ידי זה שהיא משתפת פעולה עם משרד התחבורה, משרד השיכון ומנהל מקרקעי ישראל. שימו לב מי חסר ויופיע רק אחר כך, משרד הפנים. לא משרד עם הרבה כסף. קולק מקבל את הצוות עם התוכנית ב-1965. ב-1966, אם לא נדבר על חזון, הוא עושה צעד קטן שיתגלה כצעד די משמעותי בשלבים מאוחרים יותר. ב-1966 הוא עושה שלושה דברים. הוא מקים את קרן ירושלים ומצליח דרכה להזרים כסף פרטי לתוך העיר. הוא מקים את החברה לפיתוח מזרח ירושלים, והחברה הזאת עומד בראשה איציק יעקבי, שהיה ידוע כטדי בוי. זאת אומרת, יש לו בעצם חברה שהיא חצי העירייה, חצי הממשלה, יש לה כסף, אבל הוא שולט בה לגמרי, והוא מצליח להוציא מאשכול, מלוי אשכול רשות, לתת לרשות הגנים הלאומיים לעבוד בבירה, בהתאם לתקדים האמריקאי שבו האמריקאים מפתחים, הרשות הלאומית עובדת בבירה בוושינגטון. כך שעם זה הוא מגיע למלחמה. הרשות הייתה קיימת מ-1963, והוא מצליח לקבל אישור מלוי אשכול שהיא תעבוד בבירה, כיוון שהיא לא עבדה בתוך הרים. כמו שאנחנו יודעים, אנחנו מכירים את ציפורי, את קסריה, את כל הפארקים הלאומיים, הם לא נמצאים בתוך הרים, וזה הגן הלאומי, נדבר עליו עוד מאוד, הוא די אבסורד בזה שיש בו כל כך הרבה עירוב שימושים. עכשיו, המלחמה הזאת משנה, כמובן, טורפת את כל הקלפים, ולמרות שלטדי היה את החזון, אני אוהבת להתייחס לאחד מהתיאורטיקנים של האדריכלות, אדריכלים הוגים, מיכאל קון, שכתב בארץ במאמר לירושלים באהבה, הנוף הזה שהיה נאה בעינינו, הפך פתאום מזעזע ביופיו ובתכונות המסתריות המתגלות בו. מה אנו עומדים לעשות בעיר קסמים זו שנכבשה על ידינו ושאינה שלן מלחמה כי אם ביתנו? מה נעשה עם הנוף המופלא שאיננו שבעים מלהביט ומלהתעטף בכפליו? והשאלה הזאת הייתה שאלה ענקית, בעלת עידוד בינלאומי, ואנחנו נראה איך התייחסו אליה גורמים שונים. עמוס אלון, עיתונאי שלפחות ארכיטקטים מאוד אהבו לקרוא והתחשבו בדעותיו, אמר לה שהתמזל מזלה של ירושלים, ברגע מכריע היה לו ראש עיר נמרץ, מבורך בדמיון ובטעם טוב, הוא תפס את השור בקרניו וביצע במשך שבועות מספר פעולות פינוי וניקוי אליהן חלמו מושלי ואוהבי ירושלים מאז 1917. וטדי קולק אכן בארכיונים נמצאים מסמכים שמספרים שהתוכנית לפנות ולנקות במה שטדי קולק אחר כך כותב באוטוביוגרפיה שלו, קצת יותר דינמית ממה שהיה צריך, כי היה צריך לעשות את העבודה. הפקודה הזאת הייתה נכתבה עוד לפני שהסתיימה מלחמת ששת הימים, שלא הייתה מלחמה כל כך ארוכה. כך נראה בדוח של רשות הגנים הלאומיים השטח לאחר שהוא נוקה. ואנחנו מדברים, אתם רואים כאן את הצד המערבי של החומה. בעצם בכל השטח שניקו מהר מהר מסביב לחומה, כביכול הורידו רק את הגדרות, אבל למעשה הורידו הרבה יותר, צעד המצעד הראשון מסביב לחומות בשני לחמישי 1968. אתם כבר מכירים את תוכנית האב, 68, שני העקרונות שבעיניי היו המשמעותיים ביותר ושהביקורת על תוכנית האב אחר כך לפעמים קצת שפכה את התינוק עם האמבט, אחד מהם היה העיר המכונסת, אם ירושלים גדלה אוברנייט מבחינת השטח פי שלוש, תוכנית האב רצתה לפתח רק את האזור הפנימי, והדבר השני, אני קוראת לו כאן הפרדת דת ומדינה, זה לא המילים שבהם השתמשה התוכנית, אבל באופן ברור, הגרעין ההיסטורי, הגרעין הדתי, היה מופרד מהגרעין האזרחי. הייתה כאן הפרדה מאוד ברורה של שני המרכזים האלה, שלא בהכרח עברה
חלק אצל הקהל הבינלאומי. התחילו עוד שחקנים, כמובן ש-67 העיר מאוחדת ולהרבה מאוד אנשים יש אינטרסים. שניים האנשים שראו בזה ממש ייעוד היו יעקב דש ואליעזר ברוצקוס במשרד הפנים, והם הציעו, וזה די מדהים, באוגוסט 1967, לא עבר הרבה זמן, מייק טרנר שסרטט חלק מהסרטוטים שנמצאים בתוכנית הזאת כנראה העביר כמה לילות לבנים בדרך אליה, כיוון שכמה חודשים אחרי המלחמה יש לנו כבר תוכנית שמנסה להסדיר את זה, ואליעזר ברוצקוס באחד מהמסמכים המאוד מאוד רבים, ושירה תחשוף גם חלק מהם במהלך, בהמשך העבודה, בא ואומר דבר מאוד פשוט, הוא אומר תשמעו כולכם רבים על ירושלים, מה אנחנו סך הכל רוצים? הגדלתם את כל השטח 6.6%, תנו לנו את 6% שלנו, 6.5%, ואנחנו נסתדר, אנחנו רוצים רק את מה שיהיה מוגדר כאזור המיוחד. ובתוכנית הזאת, באורך שלא בדיוק מקובל עד אז בתוכניות, לא רעיוניות וגם לא דוחות ביניים, יש לנו סרטוטים שמראים לנו איך הדברים צריכים להיות. זאת אומרת, יש כבר גם הנחיה ויזואלית על דמותה של העיר. אנחנו יודעים שזה קיים בהרבה תוכניות, אבל כאן אנחנו מקבלים את זה כבר עם אופי אחר, עם יד אחרת, זה לא רק צילומים וטבלאות. כמובן שאותה התוכנית בסופו של דבר, משרד הפנים כן מצליח לקבל את התוכנית, מקבל את IMM9 שלא לדבר עליה, ולא במקרה היא מתפרסמת באנגלית, בספר מאוד מאוד מפואר, והיא נעשית על ידי שרון שהיה פוליטיקאי אדיר בין, בין המתכננים, ודוד אנטול ברוצקוס שכפי הנראה עשה את רוב העבודה ברחוב שמי 10. משרד השיכון כמובן קופץ ישר על המציאה. משרד השיכון הוא המשרד העשיר, הוא המשרד שמדובר על הממשלה והתכתיבי הממשלה, הוא זה שעושה. הבריח הצפוני בהתחלה, כאן אנחנו רואים את רמות אשכול, המרכז המסחרי בהקמתו, כאן אנחנו רואים גם את רמות אשכול וגם את שכונת מעלות דפנה. ההפקעה של 68 והבינוי של הבריח הצפוני יחסית עוברים בשקט. אבל אז מחליטים באוגוסט 1970 להפקיע את ההפקעות הגדולות שעליהן ייבנו, כאן אנחנו רואים את השמות הישנים עוד, שרפת, ארמון הנציב ונבי סמואל, רמות, תלפיות מזרח וגילו, וכאן כבר מתחילה מהומה מאוד גדולה. הציבור הירושלמי קצת פחות אדיש מהיום, היום כשאנחנו מנסים להתנגד נחרצות למרכז קדם ליד העיר העתיקה, אנחנו מתגעגעים לציבור התוסס שהיה כאן בשנות ה-70, ואנחנו רואים שהמשרד מחליט לבנות בשצף קצף. יהודה דרקסלר שאחראי על האזור בא ואומר, משכנע את גולדה בסופו של דבר לבנות גם את נבי סמואל וגם את השכונות האחרות, כי הוא אומר לה כמה יהודים פה ושם אפשר לסלק אותם, להזיז אותם, ושום דבר לא קרה, כל איזה הסכם, אנחנו צריכים לשים יהודים בעיר, אנחנו צריכים שתהיה מסה קריטית ושהם לא יזוזו. ולגבי נבי סמואל הוא אומר לה עוד דבר, הוא אומר לה למה שכל השירי ירושלים יבואו ויגורו בשכונת וילות שהייתה מתוכננת בתוכנית האב, אנחנו רוצים שם שכל מי שגר באזורי ספר שיהיה כאן, שתהיה כאן מוביליות חברתית, והוא משכנע אותה. כאן אנחנו רואים הסברים על גילו. הציבור זועם, המועצה לארץ ישראל יפה, יהודה אזרחי, יש כאן כוחות גדולים מאוד שעובדים, עיתונאים, אקדמיים וכדומה, הם קוראים לשרף לצאת לגמלאות, הם לא רוצים, הם לא רוצים שיהרסו להם את ירושלים, יש הרגשה שהשכונות האלה תהיינה סלאמס. זאת הדרך שנאמר עמוס אלון מתאר אותם בצורה מאוד מפורטת. אוקיי, אז אנחנו נמצאים כאן, אבל לטדי קולק יש עוד משהו שמאוד חשוב. אני כאן מצטטת את אמנון ניב, אבל זה בטח לא סוד לאף אחד כאן בחדר, שטדי לא היה בטוח אם ירושלים היא באמת מאוחדת ובאמת שלנו. העיסוק בבינלאומיות של ירושלים במקומה בחברה הבינלאומית העסיק אותו רוב זמנו.
וטדי קולק מחליט לכנס את ועד ירושלים, וכאן יש חילוקי דעות, חלק גדול מהציבור, ולמדתי עם הרעיונות לדעת מראש אל מי אני אגיע ויגיד לי זה תרגיל ביחסי ציבור, ומי אל מי אני אגיע והוא יגיד לי זה שינה את כל תפיסתי את ירושלים, זה תלוי את מי מרעיינים, והוא מצליח, בזה אין ספק, בין אם זה יחסי ציבור או משהו אחר, להביא את שואי העולם, לא פוליטיקאים, אנשי תרבות, אנשי דת, הצמרת האדריכלית והתכנונית של העולם, והוא כותב להם, מזמין אותם במילים הבאות, יופייה של ירושלים תומן בחובו אמיתות רוחניות אוניברסליות המהוות בסיס לכל הדתות ואנשים. להעצים את קסמה הטבעי של ירושלים משמעו להצהיר על אמונה באהבת היופי ובתשוקה לשלום התבועה בכל בן אנוש. וכאן מתחיל משהו שאני קוראת לו פוליטיקה תרבותית של טדי קולק, הוא בא ואומר יופי זה דבר אוניברסלי, אנחנו בעצם לא טוענים בניגוד לצד השני, טדי קולק אומר אני לא טוען שאני מחזיק את ירושלים מתוקף בעלות, אלא אני צריך לקבל את האישור מהעולם להחזיק בירושלים, כי אני יכול להראות לכם שאני אשמור לכם הכי טוב על ירושלים כמו שאתם חושבים. זאת אומרת העולם המערבי, הדרך שהוא תופס את ירושלים, אני אשמור לכם אותה כמו שצריך. אנחנו כאינו כאן ראשונים, אנחנו הבאנו את המוסר, אנחנו מבינים מה זה יופי, אנחנו נשמור לכל העולם על ירושלים. ואז הוא מביא את אוספת ועד ירושלים, ועד ירושלים הפגישה הראשונה 1969, בפגישה ב-1970 משתתפים הצמרת, הוא אומר אחר כך שבניוזוויק כמה שבועות אחרי זה הייתה צמרת האדריכלות העולמית, כמעט כולה הייתה אצלו בוועדה, כאן אנחנו רואים סקיצות של ארי אלפרין, אדריכל נוף דגול, אחד מאלה שעשו את המהפכה, מסרטט במחברות שלו, עושה סקיצות של כל המשתתפים. ב-1970, אנחנו מדברים על דצמבר 1970, צמרת האדריכלות לא מתלהבת מתוכנית האב, היא גם לא מתלהבת מתוכנית התחבורה, היא קצת יותר עין-מם-תשע והתוכנית למר, היא קצת יותר רכה, באופן כללי, התוכנית לא מוזהבת, ארתור קוצ'ר, הילד הרע של התכנון הירושלמי, טוען שהם כמעט מרתו את שערותיהם, שאחד מהם היה חולה, זה היה יום ונורא, אני יכולה באופן אישי לומר שזה הדהים אותי, זכיתי עוד לראיין את אביה השמשוני, והבן אדם היה בן 90 או 91, ועדיין הוא זעם נוראי, על הביקורת הזאת וטען שלא הבינו את העקרונות של התוכנית בכלל. אבל טדי קולק הבין משהו אחר, ועל זה אני רוצה לדבר. מצד אחד, הוא חטף אגרוף רציני, והוא אמר להם, ותרשו לי באנגלית, כי כך זה היה מצוטט, "You would like to drive up in big cars, but you want us in Jerusalem riding on donkeys. No matter how charming and picturesque that might be, the rest of the world forges ahead into the 21st century." ואז הוא בעצם אמר, אמנם זה נראה לכם מאוד מגוחך שבעיר כמו ירושלים אנחנו רוצים לפתור את הבעיות של ואדי ג'וז, אנחנו רוצים להתעסק עם צפיפות תחבורה, אבל אלה בעיות גם של עיר. מצד אחד זה מה שהוא אומר, ומצד שני הוא מכניס להקפאה די עמוקה חלק מהעקרונות החשובים של התוכנית, שאחר כך עסקו זה שהיום חלק מהם נמצא זה רק אחרי האינטיפאדה. Okay? אבל במשך תקופה די ארוכה, חלק גדול מהעקרונות האלה, בעיקר מערכות הדרכים ובעיקר הסדרה הלאומית, אפו מהתוכנית. עכשיו, מה קורה? בציבור הישראלי מסתכלים בעיקר במלחמה שיש בין המדינה הקרים, משרד השיכון, עם הכסף ועם התקציב, שאוף הזכוח שעומד
בונה את נבי סמואל, לעומת טדי קולק, שמשקולות המפלגה והצורך לנהל עירייה, מכבידים עליו מאוד והוא זועף, ושום דבר לא קורה, והאום עם ההכרזה לנוכחות ירדנית, קוראת לו אפילו את החרב שהוא יכול להיות, ואני לא אכנס כאן לפרטים, זו קריקטורה נהדרת שבעצם מסכמת את כל זירת התכנון. אנחנו רואים בין השניים, בין שרף וקולק, את דמותה של העיר, אנחנו רואים את ספדי שיהיה שחקן ראשי למטה, ואנחנו רואים את המומחים הבינלאומיים שזורקים חיצים על נבי סמואל, ואנחנו רואים כאן עוד כמה סיפורים שאנחנו לא נוכל כרגע להיכנס אליהם. אבל למעשה בכל המלחמה הזאת, דבר אחד ברור, כמו שאוזי בנזמן אמר, עבד קרב, אך לא המלחמה לפי ירושלים. עכשיו אנחנו יודעים שאנשים אוהבים לבחור את המלחמות שלהם, ומה שטדי קולק הסיק מהדבר הזה לטענתי, זה שאת המלחמה הגדולה מול הבנייה, מול השינוי הדמוגרפי של המדינה, הוא לא יצליח לעצור, ולכן כדאי לו לבחור את המלחמה שבאמת חשובה. אם מה שחשוב זה מה שקורה מסביב לעיר העתיקה, לאגן הזה, באים כל שואי העולם, ואף אחד לא אכפת לו בכלל שמפקיעים, אנשי התרבות, לא אכפת להם שמפקיעים ושבונים ושמשתוללים, הם רוצים לדעת מה קורה באזור הזה, ב-6.6%. ואז השאלה איך הקואליציה המשמרת, איך האנשים שאכפת להם מדמותה ואופייה של ירושלים, יכולים לתפוס שליטה על האזור הזה שהיה האזור המרכזי. טדי קולק מבין, אני מצטערת, זה המעבר ממק ל-PC, אתם לא יכולים כל כך לראות, אם הייתם יכולים לראות, הייתם רואים שטדי קולק הצליח, הוא כבר ידע מה הולך, כי כשוועד ירושלים הגיע ב-69, הוא הצליח מאוד. במה הוא הצליח? בעמוד הראשון של הניו יורק טיימס, הייתה את ההצלחה של הגן הלאומי סובב חומות ירושלים, שהוכרז על ידי רשות הגנים הלאומיים, שהם כידוע היו בטווח שליטתו של קולק, ושירה שהיום סיפרה לנו על כהנה, עשתה על זה עבודה פנטסטית. מה הוא רצה? סליחה, אנחנו חזרנו. זאת אומרת שמה שעניין אותם זה יותר איך לקחת עיר עתיקה לעיר מודרנית, ואיך להגיע אל מקום כזה שמצליח לשמור את הרצועה הירוקה. הרצועה הירוקה הייתה גם חלק מתוכנית האב, וכמובן כל התוכניות הבריטיות, אבל כאן מהר מאוד היא יוצאת אל הפועל, וזוכה להרבה מאוד מחמאות. זאת התוכנית של דביר, סרטוט מאוד מפורסם, בוודאי מוכר לכם. ונוסף לזה, מסתבר שיש גם כוחות חדשים. עכשיו, הרבה אנשים אמרו, מה הם יודעים? 3 ימים הם באו לכאן, הם מכירים את ירושלים, אבל הם הניעו כאן משהו חדש. הייתה כאן קבוצה של מתכננים, זה היה מקום שמאוד רצו להגיע אליו באותו זמן, חבר'ה צעירים, היה קר עבודה אדיר, קבוצה של חבר'ה די צעירים, די חוצפנים, למרות שחלק גדול מהם היו עולים חדשים, החליטה לכתוב לכל האורחים של ועד ירושלים ולכל הרשויות ולהגיד, תשמעו, כמו שהם אמרו לכם, אנחנו חושבים גם, והדברים, וכאן חלק מהכותבים נמצאים כאן, רובם חונכו, אם עד עכשיו הממסד התכנוני בוסס על, התבסס על היקים ששמענו עליהם, עכשיו כמעט כל החבר'ה האלה התחנכו בארצות דוברות אנגלית, בבריטניה ובארצות הברית, חלק ישראלים, חלק עולים חדשים, והם אומרים, תכנון זה תהליך, אנחנו לא רוצים אובייקט, אנחנו לא רוצים תוכנית, אנחנו רוצים משהו שעובד, והם מביאים גם כל מיני זרמים חדשים, כולל שימוש במדיה, בעיתונות וכדומה. טדי קולק, במקום לקבל את הרבלס האלה בחוץ, לוקח אותם פנימה לתוך העירייה, ומביא גם את נתנאל ליצ'פילד, המתכנן, ועד ירושלים אומר, אתם לא יכולים רק עם פוליטיקאים, אתם צריכים מישהו מתכנן עם שיעור קומה בינלאומי, מביאים מתכנן מאוד מפורסם מבריטניה, אחד האנשים שאחראים על הערים החדשות בבריטניה, הוא מקים את היחידה לתכנון אורבני, לוליק, מייק,
אחרים נמצאים בתוך בתוך העניין הזה. האמת היא שהסיפור של ליטשפילד לא צולח, הוא נמצא כאן פחות משנתיים, הוא כותב לוועד ירושלים את כל הדברים שהם רוצים לשמוע, הוא אומר שצריך לתכנן לאופי ולנוף וכדומה, אבל הוא לא מצליח להבין כנראה את הממסד המקומי, או שהממסד המקומי מתנכל לו. יש על זה הרבה מאוד סיפורים, אחרי פחות משנתיים הוא לא כאן. אבל לעומת זה, הצוות הזה שעובד איתו, מצליח לייצר איזשהו גרעין שמשנה דברים מבפנים מתוך העירייה. עכשיו, זה אולי חלק חשוב בתוך הסיפור הזה שאני רוצה להתעקש עליו. תמיד באים ואומרים, המדינה מאוד מאוד חזקה, לוליק אמר את זה גם קודם, זה מקום פוליטי, הממשלה מחליטה ואנחנו עושים. העירייה, בסופו של דבר, הכוח הגדול שלה, כמו שמרון בן בניסטי אמר לי, זה להגיד לא. לסרב. אבל מסתבר, טדי קולק היה חזק, היה פוליטיקאי והביא נדוניה מאוד מאוד משמעותית לירושלים, וזה הנדוניה של השנים שלו עם דוד בן גוריון. היו לו שם, הייתה קואליציה שלמה של שיתופי פעולה של נערי בן גוריון שהוא יכול היה לבנות עליהם. והוא יוצר עם הקואליציה הזאת, למרות הנחיתות הכלכלית שלו כראש עיר, הוא יוצר מערך שלם של כוחות, שבסופו של דבר כשאנחנו מסתכלים על האגן הקדוש, מסתבר שכמעט כל מה שנעשה שם, נעשה על ידי מישהו מהקואליציה. אני לא אעבור כאן על כל הקואליציה הזאת, חלק מהקואליציה היא ממש כלי פעולה שלו, כמו החברה לפיתוח מזרח ירושלים וקרתא, שאחראית על כל הפיתוח בממילה וכדומה. חלק זה עניין של שיתופי פעולה, כמו יני ענאי שנמצא בעוד נער בן גוריון ברשות הגנים הלאומיים. משרד הפנים, יש מתחים בין העירייה למשרד הפנים, אבל שניהם שייכים למה שאני קורא את ה-situated coalition, הקואליציה שממנה יצאו בסופו של דבר הקולות לשימור ירושלים. אני למדתי מאמנון לאחרונה שמשרד החוץ היה, אני ידעתי על משרד המשפטים, משרד החוץ, משרד החוץ ארגן את כל הסיפור של ועד ירושלים, משרד המשפטים במחקר של אמנון דואג לאותה קואליציה בינלאומית ולזרמים השונים בנצרות וכדומה. עכשיו, מה זה אומר שאם זאת הקואליציה ואם דמותה ויופייה של ירושלים הם הדבר החשוב, ארכיטקטים ומתכננים עומדים בחזית הקמפיין הזה. וטדי קולק מקשיב להם, מקשיב להם מאוד. מרון בן בניסטי אמר לי, הספדים והקרמים בסופו של דבר השפיעו על ירושלים הרבה יותר מאשר האנשים שנבחרו כדי לשמור עליה. וטדי קולק מקשיב להם, את מי הוא אוהב יותר מכולם, למי הוא קורא הדקן של האדריכלים האמריקאים, או ברעיון שהוא עשה איתי, הוא אמר, המלך של האדריכלים האמריקאים, לואי קאן, שאנחנו רואים כאן ליד טדי קולק, יחד עם בקמיניסטר פולר, תותח לא קטן בפני עצמו. בהתחלה הוא נותן לו, וכל מה שקשור לעיר העתיקה, למרות שהעיר העתיקה כן שייכת למשרד השיכון, הרובע היהודי, עדיין טדי קולק שם, עם השפעה מאוד גדולה, לבנות את החורבה, אתם ודאי מכירים את התוכניות, שלוש ורסיות שבסופו של דבר לא צלחו, ודברים פחות מוכרים שהופתעתי לגלות בארכיון שלו היא כאן בפילדלפיה, טדי קולק כותב לו לדוגמה, After protracted negotiation with the land authority and the Ministry of Housing, it has been finally agreed by all that the municipality of Jerusalem will be the one to order from you the plan for the northern slopes of Government Hill, namely of those parts which are visible from the city. והוא נותן כאן מכתב מפורט והוא דואג, הוא מראה במלחמה מאוד מאוד עיקשת שהוא רוצה להשתלט על כל מה שנראה מהעיר העתיקה, כי זה מה שחשוב לעולם. כאן ישפט יופייה של ירושלים. ואפשר לראות אצל לואי קאן את התוכניות שלא פורסמו אף פעם, התוכניות של מלון שנמצא בצד באבו תור, כך שהוא לא יפריע לשטח. אתם כאן רואים, זו תמונה לא מוצלחת,
אבל כאן רואים את העיר העתיקה, והוא יוצר שם דברים שאם הוא היה נשאר בחיים, כנראה היו מקום לעלייה לרגל. יש שם כמה מחשבות מאוד מאוד מדויקות. יורש אותו לארי אלפרין. לארי אלפרין, שוב, ארכיטקט מאוד מאוד חשוב. אנחנו רואים קשרים אישיים כאן עובדים מכל ועד ירושלים, רק לואי קאן, שלא ממש בונה, יותר מתכנן. לארי אלפרין ומשה ספדי הם אלה שבונים, והם אנשים שיש להם קשרים אישיים. אימא של לארי אלפרין הייתה יושב ראש נשות הדסה, או נשיאת נשות הדסה. הוא היה כאן בקיבוץ בנעוריו, והוא אומר, בואו תתייחסו לנוף הזה כמו כף יד פתוחה. אל תתכווצו, אל תבנו, תנו לעיר העתיקה להיפתח. הוא יורש כמובן את המורדות, מתכנן ביחד עם אהרונסון את הילד שרובר, ותוכנית שמצאתי ושמאוד הפתיע אותי, תוכנית הנוף לממילה, בסופו של דבר כנראה שהוא לא עשה אותה, אבל גם חוקרי אלפרין לא ידעו שהיא קיימת, שהוא תכנן את הפארק של ממילה, ומה שהוא אומר זה אחד הדברים המעניינים, מה שקורה בתוך האזור של העיר, של טדי קולק, בתוך האגן הוויזואלי, עובדים שם הרבה מאוד אדריכלי נוף. הרבה פעמים מלאכת הכילוף היא יותר חשובה ממלאכת הבנייה. אי אפשר לבנות שם, כמו ששמענו מלוליק לפני כן, מבחינה סטטוטורית, אבל אפשר לקלף, אפשר לאבד, אפשר להפוך את האזור הזה, שכבר היו בו לא מעט תושבים, לאזור שיראה כאילו הוא היה מאז ומתמיד חשוף עם אבנים קשות, עם נוף קשה, וזה מה שהוא אומר לנו. Do I applaud your preservation of open space? I am concerned about the gardenery. אל תעשו לי שם גנים כאלה חמודים ליד העיר העתיקה. אני רוצה לראות את את הנוף שהוא silvery gray, not green, which is strong and rocky, not grassy and soft. ואנחנו רואים את הדברים האלה קורים באמת מסביב לעיר העתיקה. לדוגמה, גן של צור יהלום, שהוא חלק חשוב מאדריכלי נוף, חלק חשוב מהטבעת הירוקה מסביב לעיר. כל הפרויקטים האלה, אם תחשבו עד הסינמטק, תחשבו על ממילה, תחשבו על הטיילת על החומות, כל הדברים האלה שייכים לקואליציה של טדי קולק. מי שיורש את מקומו בתור האדריכל הבכיר שלו היא כאן, זה כמובן משה ספדי. טדי קולק בכל כוחו מקדם את התוכנית לרחבת הכותל המערבי. אנחנו רואים כאן באופן ברור את החלוקה שדיברתי עליה בין עיר למדינה, החלק הירוק שזה החלק של עין מהם תשע, זה החלק של הגן הלאומי, זה החלק של הגן הוויזואלי, הדברים שקולק מתעסק איתם ורשויות שקשורות אליו, אנחנו רואים אותו בירוק, והמדינה בונה בעיקר מסביב, כך שאנחנו רואים את התוכנית לרחבת הכותל, את הילד שרובר לדוגמה, הדברים שהם שייכים לקואליציה הזאת, לעומת שכונות ההיקף, אנחנו רואים למעלה את רמות, למטה גילו, שהם בעצם הם הפעילות של של המדינה. תודה רבה רבה לאלונה על ההרצאה המרתקת, ואנחנו נצא להפסקה של 10 דקות, ואל תלכו לשום מקום, החלק המעניין עוד לפנינו. תודה רבה.